ליפה שלי, לנסיכה שלי. הלו, שמואל צרפתי, מדבר. מה קורה מותק? בסדר, מי זה? חיים וואבי. מי? חיים וואבי. כן, חיים, מה אני יכול? לא זוכר מי זה, אבל לא חשוב. בטח מהתקשורת אתה שמעת את השם. תקשיב רגע אח שלי. כן. אני שמעתי אתה עושה מחזור חודשי בין 40-50 אלף נטו לכיס. כן. יש לי קצת יותר. הצעה מעניינת בשבילך. כן. תמורת 10% אני כן. אדאג שהמשכורת שלך תישמר. שהגרר שלך יישמר. אז תקשיב טוב. חיים מואבי, תקשיב לי טוב אח שלי. על המילה הזאת יצא קנות 50,000. ואני אקבע אותך באופן אישי, צרפתי שמואל. לא, אני לא רוצה 50,000, אני 10% כל אני אקבע אותך ב-50,000. אתה אומר לי המשכורת שלי תישמר. תקשיב לי טוב, יא מזדיין. תקשיב טוב, יא חתיכת שרמוט. אם אתה תבוא אליי, אני אשלח אותך רק לבית חולים. תשמע, אני לא אוהב את הדיבור הנגוע הזה, מה זה? אתה תשמע, אני צרפתי שמואל בן ציון, גר ברחוב חזון איש אחד, מציין אותך בתחת על המילה הזו. יא מצטיין. אתה תגיד לי, אתה יכול לשמור לי על המשכורת? וואלה, אני אתן לך רק 2 כדורים אם תבוא אליי. אתה רוצה עכשיו, לקח לך שמירה מעכשיו. אם יש לך שומרים, גם תגביר את עצמך, הכי טוב יהיה לך. תקשיב טוב, מותק, בבוקר לא בטוח שישאר לך גרר. לא, יא מצטיין. איך אתה מעיז לדבר איתי ככה? לא בטוח שישאר לך גרר, אני לא אוהב שצועקים עליי. מי אתה בכלל שתרים את הקול? מי אתה בכלל שתרים עליי את הקול, תגיד לי? תקשיב לי טוב, יא מצטיין. אם היית פה לידי, הייתי שומע לך רק את המפרקת בראש. טוב מותק, אתה תקום בבוקר בלי... תסתכל בתחת, יא מניאק. בקבוק תבערה בתוך הבית, אולי יעיר אותך. תקשיב לי טוב, יא מצטיין. אני אעלה עליך, אני מציין אותך בתחת, יא מצטיין. מחר בבוקר אתה תקום ליום חדש. מחר... מי זה חיים מואבי? אני מכיר שמות. מחר בבוקר אתה תקום ליום חדש. אני בטוח שתוך יומיים אתה תסכים לתנאים שלי. תקשיב לי טוב. עוד לא כמה גנגסטר בכל הארץ הזאת. אני רוצה את הארץ, אני מנתן. תקשיב לי טוב מה אני אומר לך, אבל תקשיב טוב. תוריד את הקול שלך, כי אני אבוא עכשיו לפתוח את העיניים. תקשיב את הדיבור הזה. השרמות, אתה עשת לי בית בראש. אם אתה פה לידי, אני נושך לך את האוזן, נוכל לך אותה. אתה הבנת את זה? אתה יודע של הדיבור... אני נושך אותך עם חצי אוזן, נושא אותך אני בעל מור. תראה, שמואל, אני חשבתי שאתה בן אדם תרבותי, אבל אתה מרים עליי את הכל, זה כבר לא ייגמר ב10%. לא, אתה אל תרים עליי את הכל. על הרמת קול זה 15%. על הרמת קול... אני מציין אותך, יא מניאק, אין גנגסטר בארץ שיכול לעמוד מולי. אז אתה אומר לי, אתה רוצה 10%? אני לא רוצה 10%, אני רוצה 15%, ואם זה ימשיך זה גם יהיה 20%. תקשיב לי טוב, אבל אם אתה תסתכל טוב, ואני אעלה על המספר החסום שהתקשרת, אני כונס לך ב50,000 וגובה אותך. ואני בן צונה, על הבן שלי שניר אם אני לא גובה אותך גם. תהיה הכי גנגסטר ותהיה עם 4 שומרי ראש. מחר נתעורר לבוקר חדש, שמואל. חביבי, כל טוב, ביי, תגמור את השיחה הזאת, הכי טוב. למה אתה מזיז לי בית בראש, אני לא אעשה את זה טעות עוד הלילה. ביי.